יש לי, יש לי, יש לי. פרידה? לעילוי נשמת פרידה פרחה, בת מזל. מה, אתם איתו בחסרה? או בבצרה. אסתר, בת בת יחד. מור זה כן יהיה השבוע. תוכל אותו, חיים של עמו בן יוסף. חיים של עמו בן יוסף. טוב. איפה הציוד שלנו? כולם זה אליהו הנביא. עד שיבוא אליהו. טוב. ג' מבוי. שיש לו שלוש מחיצות. לא, מבוי, אפור. איפה הגעת אתה? אמרנו ג' מבוי שיש פה. הוא ראה כתוב עקום, הוא פחד לקרוא. הנה, הנה, לא, לא. מבוי עקום, לא, זה דלת. מבוי עקום, כלימי, זה דלת, דינו כאילו היה מפולש. בהקמימות. וצריך תורת פתח בהקמימותו, רשב. בכל אחד. לחי או קורב, או תורת פתח בחוס אחד. שני רשב, ולחי או קורב בהקמימות. ואם עשו הקמים חטא, צריך תורת פתח. שני הקמימותם, ולחי או קורב, שני רשב. מה שאתה שם הכל טוב. מהידיים שלך עוד מה יש לדבר. עוד מה יש לדבר? בוא נראה עכשיו איך נעשה. אנחנו צריכים ככה. הבעיה שאתם לא תצליחו לראות את זה טוב, בואו נראה איך לעשות שתראו את זה. טוב, נגיד, נאמר את זה ככה, זהו. זה דלת. תיקח את אלה, זה לא שלי. זהו. עכשיו ככה, הנה, יש לנו מבוי. כניסה. איך יוצאים? פה סתום. יוצאים מפה. עולים שמאלה. כן. נכנסים לכאן, או הפוך, נכנסים מפה, יוצאים לשם. יפה. רש, בסדר? זה נקרא עקום. לזה קוראים כמין דלת. זה דלת. כל דבר מרובע נקרא דלת. בשני הפתחים, רשות הרבים. גם פה רשות הרבים, גם פה רשות הרבים. לכאורה, היה אפשר לומר שהמבוי הזה הוא מבוי סתום. הנה, תיכנס מפה, סתום. תבוא מכאן, אתה רואה סתום. מי שעומד פה, מה רואה? סתום. אני בהתחלה, כשהתחלתי בפעם הראשונה שלמדתי את הדברים האלה, לא הבנתי, מה הבעיה פה? הנה, אתה נכנס למבוי, סתום. אז חאורה זה כמו מבוי סתום. אבל התשובה היא שזה יותר גרוע ממבוי מפולש. מבינים מה שאנחנו אומרים? למה? כי אם היה מבוי מפולש, מה זה מבוי מפולש? הנה. הנה מבוי מפולש. זה מבוי מפולש, זה. הכל פתוח. מה התקנה של זה? צורת הפתח והיכר. צורת הפתח ולחי וקורה. אבל במבוי שאנחנו מדברים עליו, שזה עובד ככה, שזה כמו רש, ככה, זה יותר גרוע ממבוי מפולש. למה? אני רוצה שאתם עכשיו תגידו לי, אם אני מחשיב את זה מבוי מפולש, מה היו צריכים לעשות פה? צריך לעשות שמה, או שמה, או פה. צורת הפתע, ובצד אחד לחי או קורה. כן.
או, עכשיו המבוי הזה צריך לעשות לו תיקון הרבה יותר גדול ממבוי מפולש. הנה, אתה צריך לעשות צורת הפתח ככה. למה צריך צורת הפתח ככה? למה לא מועיל לעשות ככה? כאילו גם את הרשת למעלה, גם את הלמטה של הרשת, חבר את שניהם. עכשיו, אם אנחנו אומרים שהמבוי הזה, מה הבעיה של המבוי הזה? למה צריכים בכלל לעשות פה? למה צריכים להתעסק פה בפנים? למה? מה הבעיה? צד אחד תעשה צורת הפתח, צד אחד עלי וקורא, גם אתה. מה אכפת לי אם זה ישר או שזה עקום? אני רוצה להבין, מה יש יותר מאשר מבוי מפולש? מבוי מפולש זה איך פרצה קורה לגנב, הכל פתוח. ועל המבוי הזה שאמרנו מפולש, אמרנו צורת הפתח בצד אחד, לכי הוא קורה בצד שני. המבוי הזה שהוא עקום, שלכאורה מי שנכנס יכול להתחבות בפנים, זה מחבו, זה אתה עושה אותו יותר גרוע ממבוי מפולש? זה יותר חמור, בקיצור. למה? מה ההיגיון? אז כבודו יסביר. בטח שאני יודע שאני אסביר. אני רוצה שאתם תגידו. אז אנחנו אמרנו, שברגע שאתה שם אלכסון, אתה מחלק אותם לשניים. כבודו פעם הסביר לנו את זה. בוא, אני רוצה, תקראו משנה ברורה, אות י' ב'. ולכי פה קורה בהקמימות ואין להקשות מה הגיעה זה כי מעילו היה מפולש בשתי צדדיו ביושר והיה די בצורת הפתח מצד אחד ולכי או קורה בחצי השני ויש לומר לכיוון זה הפידוש שבאמצע נראה משני הצדדים צריך לעשות כמו שלא ייראה לא מצד זה ולא מצד זה והנה במבואו שלנו שיש להם דין חצר. טוב, עד כאן. המשנה ברורה שואלת את השאלה שאנחנו שואלים. אבל מה הוא מתרץ? הוא שואל את השאלה, הוא אומר, מה זה גרוע ממבוי מפולש? שהמבוי לגמרי מפולש. פה, זה עוד המבוי הזה, יש לו נראה חצי סתום כזה. מה מתרץ המשנה ברורה? אומר בוא נקרא, דיש לומר, דכיוון דהפילוש שבאמצע נראה משני הצדדים צריך לסותמו שלא ייראה לא מצד זה ולא מצד זה. אומר פה, זה יותר גרוע ממבוי מפולש, למה? כשאתה עכשיו בא נכנס לכאן אתה לא רואה סתום, זה התשובה. אתה רואה יותר גרוע, מה אתה רואה? אתה רואה מים שאין להם סוף. אם אתה, יש לך רחוב, הרחוב הזה נגיד 100 מטר, אתה עומד בצד אחד רואה את הסוף, הנה אני יודע איפה הסוף. אבל אם הרחוב מתעגל, אתה אומר זה מי יודע איפה נגמר בחוץ לארץ. אותו דבר גם פה, מבוי מפולש, הנה זה המבוי, נגמר, הוא מפולש, ישר, גמרנו, אתה רואה אותו, אתה רואה את הסוף. אז אתה אומר, הנה, פה צורת הפתח, פה לחי וקורא, נגמר. אבל פה המבוי הזה, מה קורה? אתה בא, מסתכל בפתח של המבוי, כן? אתה רואה, יש לו המשך. איפה המשך? לא יודעים איפה. מי שעכשיו עומד פה, זה לא שהוא רואה פה סתום. הוא רואה גם את הפתח שפה. בטח שהוא רואה. הוא רואה שהמבוי הזה מסתובב. אז הוא אומר, איפה הסוף? כיוון שאתה לא רואה את הסוף, אז איפה אתה רואה שזה נגמר? לכן אתה צריך לעשות, לא יעזור שיעשו תיקון פה ופה. הבעיה היא כאן, כי מכאן אתה רואה שיש לו המשך, אז הוא ממשיך. אם היה מפולש, היה נגמר, זה הסוף של המבוי פה. אבל פה זה לא נגמר, זה ממשיך. כיוון שזה ממשיך, אבל יש לנו עוד נקודה, שמי שנכנס מהצד הזה גם רואה שיש המשך ואין לו סוף, ומי שנכנס מפה גם רואה שיש המשך.
אז הוא עושה לי בעיה על שני הצדדים. מבינים? הוא עושה לי בעיה גם לפה וגם לפה. אז אני צריך לעשות צורת הפתח פה וצורת הפתח פה, אבל זה גם לא יועיל. זה גם לא יועיל. אם אני אעשה צורת הפתח אחד פה ואחד פה, זה יעזור? זה לא יעזור. חייב להיות באלכסון. כן, חייב להיות באלכסון ככה. למה? כי צריך שגם מי שעומד פה יראה את הסגירה, וגם מי שעומד פה יראה את הסגירה. אבל אם אני עושה ככה, עכשיו מי שבא לפה, הוא לא רואה שום, הוא נשאר אצלו בשביל המבוי מפולש. אז אם הוא שם גם שם, אז מה? אז הוא רואה גם פה. אבל זה פה, אבל להמשך, להמשך זה לא עזר. לכן אתה חייב לשים את זה באלכסון. כששמת את זה באלכסון, מה עשית? סתמת את המבוי הזה עד הסוף, אז גמרנו, זה נגמר עד הסוף, עד הסוף הוא סתום. והמבוי הזה סתום גם עד הסוף, שתיהם סתומים עד הסוף, ואז לחי פה ולחי פה. לא, לחי לא. חייב. צורת הפתח. לחי או קורה, או לחי או קורה. לא צריך צורת הפתח? לא, לא צריך צורת הפתח. צורת הפתח עשינו פה. אז הצורת הפתח הזאת היא מועילה גם לצד הזה וגם לצד הזה. ואז נשאר לנו לחי פה ולחי פה. אם המבוי בצורת למד יהיה, זה יעזור עוד אחד כזה כזה דבר? יפה מאוד. שמעתם מה הוא אומר? לא. הוא אומר, המבוי, הוא מגיע לפה, מה קורה? פה אין פתח, הוא ככה. סתום והפתח מכאן. בצורה של למד. צריך עוד דרך. אז גם פה יהיה צריך צורת הפתח בעקמימות. מה זה קשור? יש בסוף יציאה. וגם אם בסוף יהיה סתום, גם יהיה צריך לעשות את זה. כי אני מחשיב את זה לעוד אחד. רחוב הרגיל של 200 מטר, שבקצה אחד לא רואים את היציאה השנייה המפולש. הוא מפולש, אבל לא רואים. לפעמים, הכביש לא ישר. לא, זה לא נקרא עקום. הוא שואל שאלה שאני, אין לי בדיוק תשובה לזה. הוא שואל שאלה טובה מאוד. אני חשבתי על זה. עד כמה זה נקרא עקום, עד כמה זה לא נקרא עקום. הרי כל רחוב הוא קצת מסתובב. אבל לא רואים את הסוף. אז צריך להגיד שבאמת זה תלוי אולי בראייה. אם אתה רואה את הסוף, שזה ישר, זה נקרא מפולש. מפולש, מפולש זה הכוונה דוך. דוך. אתה רואה, הנה, ישר, הנה הפתח מולך. פתח מול פתח. ברגע שיש לו כבר עקמימות, אז כל שאתה לא רואה כבר את הפתח, זה נקרא שהוא כבר נקרא עקום. ככה צריך להגיד. רבי משה. רגע, היית במחנה יהודה? תכף נגיע להלכה הזאת, תכף אנחנו מגיעים. תן לו זמן. רגע, מה הוא רוצה להגיד? צריך לקיים את זה בכל מקום. באיזה מצב, באיזה מקום? תמיד. בכל מקום. איך? אני בונה עיר, אני בונה. לא, בכל סמטה. אני יכול ללכת, לחוב. בכל הרחובות שיש, כן? קורה, ככה קורה. בכל הרחובות שיש, כל רחוב שהוא לא רחב, 16 אמה, צריך לעשות את התיקון אם אתה רוצה לטלטל. מי צריך לעשות את זה? דיירי השכונה. ועד השכונה. ואם לא עשו, אז אסור לטלטל. אלא מה? רב השכונה. לנו יש בעיה. זה מה שאמרנו כל הזמן. הספרדים כל הזמן בבעיה הזאת. כי כיוון שהאשכנזים הם אומרים שהם עושים עירוב כללי לכל העיר, אז אנחנו למדנו שאם עשו עירוב לכל העיר, כל המבואות כבר מתוקנים. כן. אבל אם אנחנו לא סומכים על העירוב, אנחנו צריכים כל רחוב ורחוב לעשות לו תיקון. ולכן רבי משה, תבוא אצלנו בשכונה למשל, אתה תראה שהם עשו את כל התיקונים האלה. אם כשאתם צדיקים אין מה לדבר. מה, מה אומר? אני לא שומע. הם צדיקים. הם צדיקים. הם צדיקים שם. לא, אני ראיתי, אני לא יודע מי עשה את זה, אבל אני אצלי ראיתי, אצלנו יש סמטאות שמה, אז הם שמו לוחות ועשו צורת הפתח. יש בכל מקום, אתה יכול להסתכל. רק אם... פה ברמות יש הרבה. הנה, רק צריך להסתכל על זה. במקומות של דתיים יש. הם עושים את זה, בטח. גם בני, לא? לא עושים שניים.
עוד פעם, מה אומר רבי מוי? לא, אנחנו לא מדברים על עירוב בפת. אנחנו מדברים על עירוב בעירוב של סגירה. עירוב הכוונה, בחינה של מחיצות אנחנו צריכים. זה עירובי חצרות בפת. יש שני סוגים של עירובים. יש עירוב שאתה עושה עירוב חצרות, שגם אם יש לך מקום שכולו סגור, אם יש שם כמה דיירים, בשביל שהם יוכלו לטלטל צריכים שיעשו עירוב. זה עירוב בפת. אבל אנחנו מדברים על עירוב, זה שיתופי מבואות, זה משהו אחר. אנחנו מדברים על תיקוני מבואות, לתקן אותו, כי חסר לו עוד צד אחד שלם. לא, אין, זה המשך, זה ממשיך. אבל זה ממשיך. נו? זה לא נגמר, כי זה ממשיך. הרי אחרי זה אתה יכול לצאת משם, נכון? כן, אז אתה יוצא. לא, זה לא, עוד פעם, זה מבוי מפולש, אבל זה יותר גרוע ממפולש, כי כיוון שיש לו עקמימות, אז אני מחשיב את זה כאילו לעוד מבוי. אז בוא, אני אתן עוד איזה טיפ אחד שנבין יותר. אני מסתכל, כשיש לי מבוי עקום, ככה, אחת, שתיים, שלוש. למה? זה עקום, אפילו שתיים, אפילו רש. אני מסתכל על זה מבוי אחד ועל זה מבוי שני. כאילו יש פה שני מבואות שהם התחברו. אז כל מבוי צריך תיקון. זה כאילו שני מבואות ששתיהם מפולשים. מפולשים? או, לכן אתה צריך צורת הפתח בעקמימות בשביל שאת שתי המבואות תסתום אותם. זה ההסבר. עכשיו, מה שהוא דיבר במלך, אמר צורה של למד, אנחנו עכשיו נגיע לזה בהלכה, אבל בהלכה לא עשו למד, בהלכה עשו חטא. זה אותו דבר. זה אותו דבר. אני, כמו שאמרת למד, נשארתי בלמד. אבל אותו דבר אם יהיה חטא, הנה. צורה של חטא, זה חטא, ככה. אז אותו דבר. אז יש לנו עקמימות אחת פה, עקמימות אחת פה. זה חטא, בצורה של חטא. אז יש לנו שלושה, לא, לא. יש לנו שלושה מבואות. אחת, שתיים, שלוש. בלמד, אותו דבר נהיה. אחת, שתיים, שלוש, זה אותו דבר. חטא ולמד, זה אותו דבר. כן, אותו דבר גם בלמד. אותו דבר. עכשיו, רק אני רוצה, בשביל שנגמור את ההלכה הזו של המבוי של הדלת, של הרש הזאת, אומר מרן, יש עוד דרך לערב אותו, לתקן אותו, אבל תרחק קצת יותר גדולה, אבל גם עוד אפשרות. מה האפשרות? צורת הפתח פה, וצורת הפתח פה, ובעקמימות, לחי או קורה. אז מה שעשה, שעשית פעמיים צורת הפתח. פה אם אתה עושה כאן, צורת הפתח אחת. מועיל לשתיהם. אבל אם אתה, לא מסתדר לך לעשות פה, כי אתה צריך להעמיד עמוד פה ועמוד פה וקורה, ולפעמים זה ארוך מאוד, כי הזווית, האלכסון, הוא עמתה בתרי, כל עמתה בריבועה, עמתה, וחומש באלכסונה. זאת אומרת, אתה מוסיף עוד חמישית. אז לכן, אתה יכול לעשות ככה, או צורת הפתח מכאן, צורת הפתח מפה, ולחי וקורה כאן וכאן, זה עוד דרך שאפשר לתקן את המבוי העקום הזה. כן, הנה מרן כותב. מבוי עקום כמין דלת. דינו כאילו היה מפולש בעקמימות. אתם שומעים איך מרן קורא לזה? כאילו היה מפולש בעקמימות. מי יכול להסביר לי את המשפט הזה? תסבירו לי. זה
מה זה להיות מפולש בעקמימות? זה בדיוק הדלת. כאילו הוא מפולש עובר, אבל זה דלת. מה זה מפולש בעקמימות? יש יציאה מצד שני, אבל הכוונה, מרן אומר, כאילו המקום של העקמימות הוא מפולש. זאת אומרת, כשיש לי את המבוי הזה, אני מסתכל פה שזה מפולש. זה שיש לי פה את הקיר הזה, זה כלום. למה זה כלום? כי יש מעבר. אז אני לא מסתכל על זה פה שזה סתום. אני מסתכל שפה זה מפולש. יפה. זה אחד מפולש. המבוי שמפה, גם פה את זה, גם אני לא מחשיב סתום. גם זה אני מחשיב כאילו זה מפולש. אז מה יש לנו? נחשוב, מבוי מפולש מפה, מבוי מפולש מפה. לכן צריכים תיקון באלכסון שיתקן את שתיהם. זה מה שמרן כותב. דינו כאילו היה מפולש בעקמימות. אני כאילו מסתכל שזה לא נמצא. אז יש לי פה מבוי מפולש לגמרי. ואחרי זה מפה יש לי מבוי מפולש לגמרי. לכן הדין שלו שצריך לעשות לו צורת הפתח בצורה כזו. וצריך צורת הפתח בעקמימותו. ובשני ראשיו לכל אחד לחי או קורה. ממשיך מרן. או יש עוד דרך, או צורת פתח בכל אחד משני ראשיו. פה צורת הפתח, פה צורת הפתח, פעמיים צורת הפתח, ואז לחי או קורה בעקמימות. ממשיך מרן, מי יכול לקרוא בקול? איפה שהפסקתי. אני רוצה שיהיה יקרה. אני נמצא בשורה הראשונה. נו. לא, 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 סליחה, לפני. בדיוק שורה לפני. ואם עשוי כמין חטא, צריך צורת פתח בשני הקמומיותה ולחי או קורה בשני ראשיו. אני רוצה עוד פעם שנחזור אחורה. בוא תקרא עוד פעם מההתחלה של ג' מבוי עקום כמין ד' דינו כאילו היה מפולש בעקמימות וצריך צורת פתח בעקמימותו ובשני ראשיו לכל אחד לחי או קורה. נקודה. או, זאת אומרת יש לנו שתי אופנים, שני אופציות, שאפשר לתקן מבוי עקום. או צורת פתח בכל אחד משני רשב ולכי קורה בעקמימות. אז מרן במבוי שהוא כמו דלת, מבוי שהוא כמו רש, מרן הביא שתי אופנים איך לתקן אותו. מי יכול להגיד לנו לחזור על זה? איך שני אופנים? שני אופנים, ככה. או שהוא שם לכי קורה שם או קורה שם, ובאמצע בעקמימות שם צורת הפתח, או צורת הפתח פה, צורת הפתח פה ולחי וקורה פה. זה שני צורות למבוי כמו רש. אבל תסתכלו, ואם עשוי כמין חטא, מרן הביא רק דוגמה אחת שאפשר לתקן. צריך צורת פתח בשני עקמימותיו ולחי וקורה בשתי ראשיו. מרן לא הביא שתי ציורים, שתי אופנים שאפשר לתקן אותו. ואנחנו את זה שואלים. עכשיו יש לנו מבוי כמין חטא, 1, 2, 3. למה לא נגיד צורת הפתח בראש הזה, צורת הפתח בראש הזה, ולחי וקורה כאן? מרן לא הביא את הדוגמה הזאת. פה מרן אמר, אתה לא יכול להגיד, אני אעשה צורת הפתח בשני הפתחים. נכון, מה הדוגמה השנייה של מבוי עקום של רש? מרן אמר, צורת הפתח פה, צורת הפתח פה ולחי וקורה. זאת אומרת, בשני ראשה, בשני הפתחים, תעשה צורת הפתח. דבר כזה למבוי של חטא לא יעזור. וזה אתם תגידו לי למה. למה לא יעזור לעשות צורת הפתח בכניסה הזאת? צורת הפתח בכניסה הזאת, סתמת את כולו. למה זה לא יעזור? מה זה? איזה רשות היחיד? אם זה רשות היחיד לא צריך כלום. למה לא מועיל
לעשות צורת הפתע בשני הפתחים, אבל אנחנו צריכים שזה יהיה פה. בגלל שאתה מפה, מהפתח של החטא הזה, אתה לא רואה את הרש. אז מה זה קשור? אז אתה לא יכול לדעת אם יש שם קורה או לא. זאת אומרת, ברגע שיש פה, צורת הפתח, פה יש לי אלכסון, עקמימות, ופה יש לי עקמימות, זה שאני אעשה צורת פתח בהתחלה פה ובהתחלה שם, זה לא יועיל לעקמימות. נכון, אתה לא למה? רואה. לא רואה. כי פה זה עוד נבוי חדש. תראו, אם יש לי עכשיו את זה כאן, שזה צורת חטא, אתם רואים, זה צורת חטא, ככה. עכשיו, אם אני אעשה צורת הפתח פה, וצורת הפתח פה, זה לא יועיל. למה זה לא יועיל? בגלל שאנחנו אמרנו, אני מחשיב את זה מבוי אחד, זה מבוי שני, וזה מבוי שלישי. אז יוצא שעשיתי אמנם פה צורת פתח, ופה צורת פתח, זה בשני מבואות. במבוי השלישי לא עשיתי כלום. במבוי השלישי לא עשיתי כלום. זה רק אופציה אחת, כמו שהוא אומר. אבל תשמעו טוב, תשמעו טוב. בגלל שאני אמרנו, וככה הדין, שיש פה שלוש מבואות, אחת, שתיים, שלוש. וכל מבוי משלושת המבואות האלה, כל אחד, מה הוא נקרא? מבוי מפולש. לתקן מבוי מפולש, איך מתקנים? לחם וקורה. צורת פתח בצד אחד. יפה, אז פה עשית למבוי הראשון, עשית צורת פתח. למבוי השני עשית, אבל למבוי השלישי. אז מה עשה זה? אין צורת פתח לתקן אותו. אז לכן אם אתה תעשה בשני רשב, זה לא יועיל. אתה צריך חייב, לא יעזור לך כלום, לעשות בשני הקמימויות. פה ופה, לעשות צורת פתח. זה הפתרון היחידי. ואז אתה כבר לא צריך לעשות צורת פתח פה. כי כבר אין עניין. לחי או קורה. לחי או קורה. זהו, זה האופציה אחת יש. אז צריך לעשות במבוי כזה פעמיים צורת הפתח בעקמימויות. זאת אומרת, שכאילו אנחנו מחלקים את זה לשני מבואות של רש. כאילו חטא זה פעמיים רש. וברש מה אמרנו? צריך בעקמימות צורת הפתח. ולחי או קורה בכל צד. אז פה, כשאני עושה צורת פתח פה וצורת פתח פה, נשאר לי לעשות לחי וקורה בהתחלה, ואז תיקנתי את המבוי. זה מחובה בתוך המבוי. הרב, רחוב שהולך בצורת קשת. זה חטא. זה חטא. אז איפה ישים את התיקון הזה באמצע? בעקמימות. הוא כל הרחוב עקום. קשת, ממש קשת. יש רחובות כאלה. כן. שוב פעם, כשיש לך קשת, כשיש לך צורת קשת, אז חייב להיות שתמיד יהיה מקום בסיבוב. בדיוק, שבסיבוב יהיה מקום שמאיזה צד שתעמוד אתה תראה אותו. זה רחוב ארוך, באמת הוא ארוך. אני מסביר. אני מסביר. גם אם יהיה עגול, כן, יהיה אפילו עיגול. נראה אם יש לי עת, יש. או, אבל זה רואים מכאן. הנה. אתה רואה את הרש הזאתי? כן. עכשיו, גם, בסדר, זה עגול לגמרי. חטא, אבל זה חטא עגולה. עכשיו, יש מצב, מי שיעמוד עכשיו, בוא נלך על האמצע. נגיד פה, לא יכול לראות את שני הצדדים. לא, לא, רגע. פה ופה. הנה. בן אדם שעומד פה באמצע. הוא לא יראה את שני הצדדים. ובן אדם שעומד פה. אתה צריך לשים לחי במקום פה, שכשאתה שם את הלחי פה, גם זה וגם זה באותו רגע יראו אותו. בסדר, ומה עם ההמשך של הרחוב? ופה עוד אחד. עוד אחד. אז אמרנו פה שניים. ואם הרחוב הוא ממש גדול גדול, יש כזה דבר, אז יעשה כמה... מה יעשה? לא, לא. אמרתי כמה שיהיה גדול. כן. תמיד יש מצב שמי שעומד פה רואה את הסיבוב. ומי שעומד פה רואה את הפינה.
יש גם בתים שמסתירים משני הצדדים. לא, לא, זה אני, זה כבר, זה משהו אחר. הרב, אם אתה שמת, לא שמעת, אתה... איך קוראים לזה את הקופה הזאת? כן. אז כל הקטע זה אם הוא יכול להיכנס בכלל למבוא את זה? זה כל הקטע? מה פירוש אם יכול? כמו שציית עכשיו, אחרי תעגולה. נו. זה הכי מצד ימין. אם הוא לא רואה את הקורה הזאת, אז הוא לא יכול להיכנס למבוא בכלל? בשביל לטלטון? כן, הוא לא יכול לטלטל, נכון? בגלל זה סיימת... בשביל שהוא יוכל לטלטל, כן? אז תמיד יש מצב, לא משנה באיזה צורה של עגול שיהיה, באיזה גודל, באיזה מצב, תמיד, מי ש... תעמיד שני אנשים, אחד פה באמצע ואחד פה באמצע. יש תמיד מצב שכשאתה תשים פה קורה, שניהם יראו אותו. ואם זה לא קיים? אין לו קיים. לא קיים. אז יעשה עוד עמוד כזה? אין דבר כזה לא קיים. לא, אני אומר לך, יש רחובות שלא רואים, זה רחוב ארוך. מה, את מה לא רואים? את האמצע. הציור, כמו שאתה מתאר עכשיו. תגיד, אני שואל שאלה. כן. יש מצב שאתה עומד ברחוב, ואתה לא רואה את הסוף שלו? נכון. אם הוא ישר? אם הוא ישר. אם הוא ישר. אז אין שאלות. יפה. ותמיד איפה שזה מתחיל להסתובב, אתה רואה? לא. כן? האף שמתחיל להסתובב, כן. איפה שמתחיל להסתובב, אתה רואה? רואה עוד כמה מטרים. זהו, אז שם אתה שם את הקורה. אבל זה לא נגמר הרחוב שם, הרחוב עוד, אתה צריך לשים כמה עמודים כאלה בכדי לגמור את הקשר. בוא נגיד, זה קשר כמעט סגורה, זה כמעט מעגל סגור. אין נקודה שאתה תשים באמצע... תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, יש סגור יותר מדלת? יש רחובות, יש כמה סיבובים. למה? זה דלת, דלת זה שני קווים. נו. אבל יש אחד קשת, כמעט מעגל סגור, כמעט. אבל תמיד כשאתה תעמוד פה, תשים שני אנשים, אחד פה ואחד פה, תמיד הם יראו את האמצע, שניהם. תמיד יש נקודה ששניהם יכולים לראות. איך שיהיה עיגול, זה לא משנה. תגיד את הקשת הזאת יותר. בבית הכרם יש... יותר, כמעט סגור לגמרי. פה פתח, פה פתח, וסגור. בקיצור עיגול. אז אין נקודה כזאת. תיקח אפילו תיקח עיגול. כן. תמיד מי שיעמוד פה בקודקוד ופה בקודקוד הוא יראה את העיגול. אין מצב שלו. אתה לא מתחשב בבתים או מה? לא, עזוב את הבתים. Oh, זה שאלה אחרת אתה אומר. אתה אומר יש דברים שמסתירים, אני לא מתחשב בזה. אני לא מתחשב בזה. לא מתחשב בבתים. אני מדבר על הרחוב, רחוב ריק. קו אווירי כזה. קו אווירי, תמיד אתה, מי שיעמוד מכאן ומכאן, את האמצע הוא יראה פה, ואז ממילא עשית פה סתימה ופה סתימה. והמבוי הזה בא על תיקונו. כן, אז זה נקרא מבוי כמין חטא, אמרנו חטא ודלת, חטא ולמד, זה אותו הדבר. בואו נראה איפה אנחנו הגענו. עכשיו נעבור לדלת. לא, עכשיו הלכה דלת, זה קצת עוד יותר מסובך. ואות הפתוחים אלו לאלו, ואין היקום של אחד מהם נוטה לרשות הרבים, כיוון שפתיחת המבוי החיצון לרשות הרבים, הרי אותו מבוי שפתוח אליו בהקמימות, חשיב כפתוח לרשות הרבים. וכן מבוי הפתוח לאותו מבוי, וכן כולנו. עכשיו, פה מרן מכניס את המבוי כמו למד. את האס. אני רוצה שאתם תגידו לי, מה ההבדל, תחשבו, מה ההבדל בין מבוי שהוא בצורה של חטא, לבין מבוי שהוא בצורה של למד. אנחנו אמרנו שהדין אותו דבר. הדין אותו דבר, אבל... אבל מה יש הבדל בין מבוי שהוא כמו חטא למבוי שהוא כמו למד? מוכן, אתה חוזר לחזרה לרשות... זה כאילו אתה פונה ימינה במקום שמאלה. ולמד יש יותר פתחים לבנים. אז האמת, האמת שזה כן אותו דבר, אבל ברעיון... אם יהיה מבוי, לא כמו למד, הוא ממשיך עוד אחד. זה כבר נדל. איך קוראים את זה? נדל. מבוך, זה כבר, זה... שני למדים, בקיצור. זה מבוך. הרעיון פה, שכשאנחנו מסתכלים על חטא, נכון? מסתכלים על מבוי שהוא בצורה של חטא. אז פתח אחד פתוח לרשות הרבים. הפתח הזה גם לרשות הרבים. אז יוצא שהמבואות פתוחים לרשות הרבים. אבל אם יהיה מבוי כמו למד ככה, והולך ככה, והולך ככה. אז הפתח שפתוח לרשות הרבים, זה רק במבוי חלקי.
והפתח שפתוח לרשות הרבים זה עוד מבוי חלקי. באמצע המבואות לא פתוחים לרשות הרבים. גם בחטא לא פתוח. לא, בחטא אנחנו אמרנו... גם באמצע לא פתוח. נכון, נכון, אבל זה לא בדיוק שזה לא פתוח, כי המבוי הזה, אני מחשיב אותו הרי עד הסוף. אז הוא כן מול רשות הרבים. זה מבוי אחד אמרנו? אז הנה, פה הוא כן מול רשות הרבים. כשזה יהיה עוד למד ועוד המשך, יהיה מצב שאתה עומד במבוי ואתה לא יכול לראות את רשות הרבים בכלל. ובכל זאת, זה על זה בא מדבר מרן. מרן אומר, הרי לכאורה, מבוי הזה שהוא כמו חטא, הנה אני רואה את רשות הרבים. עוד פעם מפה אני רואה את רשות הרבים. אבל אם זה יהיה למד ועוד למד, אז בפנים, מה הקשר לרשות הרבים? זה נקרא שהמבוי, לאיפה הוא פתוח? למבוי השני. זאת אומרת, כאן המבוי פתוח לרשות הרבים. ופה הוא פתוח לרשות הרבים. אבל אם זה מבוי שהוא כמו אחד בתוך השני, יוצא שהמבואות הפנימיים משני הצדדים שלהם, הם פתוחים רק לתוך מבואות אחרים. ולא לרשות הרבים. מבינים מה שאנחנו אומרים? אז לכאורה, מי אמר שהמבוי הזה צריך תיקון? זה כמו שעכשיו על המבוי הזה של חטא. גם בחטא אפשר בערך להגיד את זה. המבוי הזה אמרנו פתוח לרשות הרבים. אבל החטא, הגג של החטא, לאיפה זה פתוח? זה לתוך המבוי הזה, וזה לתוך המבוי הזה. זה לא לרשות הרבים. זה לא פתוח לרשות הרבים. לכאורה היינו צריכים להגיד שלא צריך תיקון. מה כותב מרן? שכיוון, אפילו אתה תלך 20 סיבובים בפנים. כן, תעשה כמו מהמבוכה הגדולה הגדולה הזאת. מבוך גדול גדול גדול, סמטה בתוך סמטה, שאיפה שאתה נכנס שם אתה לא יודע איפה אתה יוצא, כמו בפנים בתוך מאה שערים שם, שבכוונה הם מגרים את השוטרים, ואז שהשוטרים נכנסים מבפנים, הם לא יודעים איך חוזרים. כן, אז המקומות האלה, מה הדין שלהם? אומר מרן, דבר גדול. אני מסתכל על הכניסה והיציאה. זהו. סופו של דבר, נכנסת בפנים, איך השוטר יצא? חייב בסוף להגיע לפתח. אם הפתח הסופי הוא בסוף לרשות הרבים, אני מחשיב את כל המבוי פתוח לרשות הרבים. זאת אומרת, כמו שאמרת, יש לי קשת גדולה, או שיש לי סמטה, בתוך סמטה, בתוך סמטה, זה לא מעניין אותי. הרי אתה בסוף רוצה לצאת, איך אתה תצא? תורת הפתח. אתה תחפש את הפתח המקורי לצאת, נכון? למה? הפתח המקורי הוא לרשות הרבים? כן. כל המבוי כולו, אני מחשיב אותו פתוח לרשות הרבים. ואז מה התיקון שלו בשתי הפתחים? בכל עקמימות. בכל עקמימות צורת פתח. יהיה 20 עקמימויות. ובכניסה ויציאה? 20 פעמים צורת הפתח. ובכניסה ויציאה לחיי הקורה. או שנשים צורת הפתח בכניסה ויציאה? לא יעזור. אם זה עובר את השלב של ד' מרגע שהגיע לחטא, לא עוזר צורת הפתח בכניסות. בכל עקמימות. אז בקשת הזה צריך לעשות 20? לא, שתיים. לא, אבל שתיים. זה קשת ענקית. הוא אומר, יש לך כביש עיגול. אם זה עיגול שלם, אז זה כמו מם סופית. כן, כמעט, כן. יפה. אז זה בסתן בעיה. יפה. אז עכשיו אתם תגידו לבד, מה עושים במם סופית? מוצאים את הנקודה שרואים בשתי הקצוות. מם סופית זה סגור, הם איפה הכניסו? כמעט מם סופית. אחרת לא יוצאים שם. מסתובבים סביבו בעצמם. כן. ברגע שיש לך עוד אחד ועוד אחד, אז כן. אז במקרה כזה אפשר לעשות בשני הפתחים, להכין בכל העקמומיות. כל העקמומיות צריך לשים צורת הפתח. טוב,
מבואות הפתוחים אלו לאלו, ואין העיקום של אחד מהם נוטה לרשות הרבים. כיוון שפתיחת המבוי החיצון לרשות הרבים, הרי אותו מבוי שפתוח עליו בעקמימותו, חשיק יפתוח לרשות הרבים, וכן מבוי הפתוח לאותו מבוי, וכן כולם. סמטה, בתוך סמטה, איך שלמה המלך עשה בבית המקדש, בהר הבית, דוד המלך חפר שם מלא חפירות, כך כתוב, נכון? ואיפה הגיע? זה מסתיר אותנו. הגיע לתהום, והתחיל התהום לעלות. אתם יודעים מה זה שתהום עולה? זה דבר לא מובן. זה דבר לא מובן. בוא נציף את הכל. כן, למה תהום? הרי הוא למטה. איך הוא עולה? גם אני לא יודע. אתה עולה למים או למים? מים. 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 זה עד היום יש את זה. מה? המעיין למטה. כן, אבל לא עולה. לא. הוא זורם. מה זה זורם? זורם בפנים. ברגע שהוא פתח את התהום, התהום התחיל לעלות. לא, אבל זה בטבע ככה, זה לא ש... יש נבואה, ביום ההוא יצאו מים רבים. מים חיים, בסדר, אבל זה... זה משהו אחר, אבל התהום, כשדוד המלך עשה חפירות שם בבית המקדש, פגע בתהום, והתהום התחיל לעלות על גדותיו. אז איך עצרו אותו? איך עצרו אותו? עשה דבר דוד עבדך, אל תשב בני משיכך. דוד המלך אמר, מי יכול לתת לי עצה? אמר, מי שלא ייתן לי עצה יחלק. למה? נהיה סכנת נפשות. כל ארץ ישראל היו טובעים כולם. עכשיו מה יעשה? הוא רצה עצה, על מה הוא רצה עצה? אם מותר לכתוב את שם השם ולזרוק לתוך המים בשביל שהמים יעמדו. בסופה מותר, אז גם זה מותר. אז הוא רצה שיתנו לו את העצה, והחיתופל, הוא בסוף נתן לו, אבל הוא התעכב קצת עם זה. על זה באמת, הוא נענש. הוא נענש בצורה שהוא מת, בצורה של חניקה, כמו שדוד המלך אמר. ואז הוא אמר 15 פעמים שיר המעלות, וכל פעם ירד חלק, ועוד חלק. ועוד חלק, עד שנרגע, הגיע למקומו, אחרי... זה היה לא יותר מדי. שאלה אחרת, למה ה-15 של המעלות יש לנו? אחד מהם שיר למעלות. כן. עשה עיניי להרים, כן. נו, רבי משה... רבי משה, תגיד תשובה, אתה יודע. מה התשובה? לא יודע. יש תשובה, יש הרבה תשובות לזה, אני עוד לא יודע, אבל יש הרבה תשובות. מה, אפילו אחד שמעתי? לא. שמעתי כמה פעמים, שכחת. אם אני לא טועה, לשיר המעלות, יש כל שיר המעלות חמישה דקות. שיר למעלות יש לו שלושים דקות. ובזה, בחשבון הזה, איזה שם יוצא שעושה עבדה שלו. טוב, יפה מאוד. לא בטוח. טוב, אז דוד המלך חפר שם חפירות. אבל בשביל מה הוא חפר חפירות? משעמם לו? מה בית המקדש צריך יסודות? בית המקדש לא צריך יסוד. לא צריך יסודות, כן צריך. אבל צריך תשתית. הרבה יותר גבוה. למה צריך בכלל יסודות לבית המקדש? אני מסביר, צריך תשתית, שירחו הדם, המים. זה צריך יסודות, זה צריך חפירות. בטח, איך יהיה לעבור? אתה יודע איזה חפירות הוא חפר שמה? בסדר. זה כמו שבאדם צריך לבנות בניין שתי קומות, חופר 50 מטר למטה. מה עוד צריך יסודות שם? גם בית המקדש, אתם יודעים איך הוא נבנה? בית המקדש נבנה, אין, לא צריך שום יסוד. איך בנו את בית המקדש? שיחצבו אבני גזית, אבנים גדולות, אבני גזית. מה זה? הם הביאו אבנים גדולות גדולות. סדרו, נגיד, כל אבן בגודל 2 מטר על 2 מטר. 15 טון. כן, כמו האבנים של הכותל. בכותל יש אבנים הרבה... עכשיו, הרוחב, גם ברוחב, לקחו גם רוחב מאוד מאוד רחב. אבן גדולה. 2 מטר אורך, 2 מטר רוחב. יש אבן 14 מטר. כן, 15, בפנים. איך הביאו את זה, כבודו?
עם פרות. כמה מונות? היה מונות? אתה רוצה שצוחק? היה לוקחים שני עצים גדולים, או יותר, שלוש ארבע, 30-40 אנשים, ככה מרימים. מזיזים. אחד מרימים, כמה אנשים מרימים אותו, כמה אנשים זוזים אותו. אני לא יודע אם אבי מנופים יכול להרים את זה. אבי מנופים לא יכול להרים את זה. אני לא מאמין שכזאת אבן הוא יכול להרים. ישבר המנוף, מה אתה חושב? כמה כוח יש לו? לא יכול, אין מנוף שיכול להרים את זה. מה פתאום? מה פתאום? תגיד לי, יש מנוף שיכול להרים בניין? אין דבר כזה. קרבן, אנחנו הבאנו לפה, אבל אתה יודע מה היה. על כל פנים, אז איך בנו את בית המקדש? הקירות של בית המקדש, אבן גדולה מאוד. עליה עוד אבן קצת יותר קטנה ממנה. ועליה עוד אבן קצת יותר קטנה. וככה עלה. למה? למה? בשביל שיתפס. אז לא צריך יסודות. בשביל זה לא יצריך לבית המקדש שום יסוד. אז מה כל החפירות האלה? החפירות האלה, כתוב שזה שלמה המלך, כנראה שצריך להיות ששלמה המלך השתמש בחפירה של דוד המלך, אבל שלמה המלך בנה שם מחילות בתוך מחילות בתוך מחילות. למה? להחביא שם את הארון, שזה ארון הקודש. הארון, הדבר הכי מקודש שהיה בבית המקדש, מהו? המנורה? מה הדבר הכי מקודש? בית קודשי הקודשים. מה היה שם? הארון. הארון והקרובים זה הדבר הכי מקודש שיש בבית המקדש. הדבר הזה זה פחד. כן? רק אחז בארון על המקום מת. עוזה. כן? הארון זה קדושה שאין, אי אפשר לתאר אותה. אין מצב שיבוא זה הרשע, זה הטיטוס, או כל אלה הרשעים שבאו, ויהיה מצב שהם יגעו בארון. אבל שלמה המלך לא רצה שיהיה מצב שהם יבואו ויגעו בארון, הוא ידע שיחרב. ואז יהיה בעיות. אמר שלמה המלך, אני אעשה מחילות. בתוך מחילות, בתוך מחילות, שיחביאו שם את הארון. ויושיהו המלך, כשראה שהחורבן ממשמש ובא, לקח את הארון והחביא אותו שם. וגנז אותו שם. ומי שרק היה מנסה לעשות איזה גילוי קטן לדבר, היה מת מיד. כן, כי היה אחד. היה במחסן העצים, איך קוראים לזה? לא, לשכת העצים, היה שם רצפה משונה. מה זה רצפה משונה? זה כנראה היה אחד הפתחים שיכולים להגיע למחילות האלה. ולכן, היה פעם אחת שהוציאו עצים, אז ראו את הרצפה המשונה, וכנראה שהיה אחד שידע שזה הכניסה למחילות, אומרת המשנה, עוד לא הספיק להגיד מילה ומת במקום, בשביל שלא יתגלה הדבר. עד היום, גם בבית שני לא הוציאו את הארון. לאחר בית ראשון, נגנז הארון, וכשבאו לבנות את הבית השני, לא הוציאו את הארון בחזרה. בבית שני? ובבית קודשי הקודשים היה ארבע קירות. זהו? לא היה שום דבר. ולכן, כשהכהן הגדול היה נכנס עם הקטורת לבית קודשי הקודשים, איפה היה מניח את הקטורת? על הארון. אבל בבית שני אין ארון. הוא בבית שני מניחו על אבן השתייה, היה מניח אותו על אבן השתייה. זהו. אין ארון, אין כלום. בין בדי ארון. אבל אבן השתייה
השתייה לא הייתה בקודש הקודשים. אני לא יודע, מה שאתה ראית אבן השתייה זה אולי אבן האכילה, לא אבן השתייה. אני לא יודע אם זה בית קודשי הקודשים, זה יש מחלוקת גדולה בכלל, איפה זה בית קודשי הקודשים, ומי אמר שזה אבן השתייה? לא, שמה... מי אמר שזה אבן השתייה? זה הייתה אבן, בבית המקדש יש אבן אחת ענקית גדולה מאוד, אבן אחת כולה, מי אמר שזה אבן השתייה? המדריך שמה. המדריך! המדריך! תדרוך עליו ותמשיך. לא, אל תגזים. מה אני לא אגזים? אז אמרו לנו מותר להתפלל שם. מי החליט שזה אבן השתייה? יש בזה הרבה מחלוקות. יש בזה הרבה מחלוקות ואסור להיכנס שמה. אבל אמרו לנו אסור להיכנס שמה. היינו בחיילים אמרו לנו מותר. נכון, עבדו עליכם אבל זה אסור. טוב, הכל פנים המחילות שהיה שמה זה מחילות, בתוך מחילות, בתוך מחילות, זה כמו המבואות האלה, מבוי בתוך מבוי בתוך מבוי, שמה יחביא את הארון, ועד היום הארון גנוז, ובעזרת השם יבוא המשיח ויתגלה לנו האור הגדול. למה בבית שני לא הוציאו אותו באמת? שאלה טובה, אני לא יודע. אז זה 420 שנה. כן, לא היה ארון. ידעו, בוודאי שידעו, אבל הם פחדו כנראה להוציא אותו. לא היה אפשר לשאול באורים ותומים? לא היה, זהו, גם אורים ותומים לא היה בבית שלי. מה כן היה? זה עניין של למעלות. או. כתוב. או. זהו לבדו עם למד. והלמד במקום ה' הידיעה והוא כמו המעלות. מי המעלות? ויש בו דרש, שיר למעלות. שיר למאה מעלות ועוד שיר למי שהוא עתיד לעשות מעלות לצדיקים לעתיד לבוא. יפה מאוד. יש לו פי מאה קדושה של המעלות האחרים. פי מאה. זה חשוב. יש גם החידה אומר שכדאי להגיד את שיר למעלות גם בין שים שלום ליהוד לרצון. אבל אתם שומעים מה אומר רש"י? רש"י מביא דבר שהוא מצא. הוא אומר ככה, שיר למעלות, למה זה עם למד? למעלות. הוא אומר, הפשט, כשהיו הלוויים מתחילים לעלות במעלות, אמרו שיר זה. במדרגות כאילו? כן. אבל זה לא הראשון, זה השני. אף על פי שזה השיר לא נכתב בראשונה, אין מוקדם ומאוחר. שמעתם את רש"י? יפה. זה בתורה, עכשיו פרשו את זה גם לנביאים? כתובים? הוא אומר, רש"י אומר שהשיר למעלות הוא באמת הראשון. אנחנו מתחילים שיר המעלות אל השם בצרת עלי, נכון? אין מוקדם ומאוחר בתורה. אומר רש"י שבאמת זה הראשון. טוב. תאמרו בתורה כי אין תשובות. אז אמרו את זה. אל תגיד כי אין תשובות. מה זה כי אין תשובות? יוסי, באת מאוחר היום. למה זה קרה? אומרים בגלל שזה היה לפני מיטה. אתה, אם אתה נכנס מהפתח הזה, איפה אתה יוצא? לך תדע. טוב, רבותיי, הלכה, הלכה. מה? בחנוכה יבוא משיח, תדע. הנה, טוב. יהיה מלחמות. אני חולק עליך. הנה, אמרו, כבר פרסמו. אני חולק עליך. אל תחלוק, כי זה מסוכן. משיח יבוא היום. יכול להיות, יש אחיסנה. מה יש בחנוכה? אמרו, בחנוכה. היום יבוא. מה אמרו? לא שומע, תגיד עד הסוף. בחנוכה. נו. יהיו מלחמות, ואחריו יבוא משיח. נו, עכשיו מי אמר שיהיה מלחמה בחנוכה? לבגויים, בעם ישראל. נו, מה נהיה עכשיו חדשות? מה החדשות שמצאת עכשיו? זה החדשות שהם אמרו. אז אני אומר שיבוא היום. מי הכריז על מלחמה? איך? ארצות הברית, אם זה בלאגן עולה. מה, עכשיו? עכשיו חם? אל תעשה דמיונות, אל תעשה דמיונות. במיוחד איראנים, הנה האיראנים הכי בלאגניסטים. עזוב, עזוב. קול, אל תדבר יותר טוב. שבוי, וואי, וואי. האיראנים עושים יותר מדי בלאגן. האיראנים הם טובים, הכי טובים. טוב, נו.
מבוי. בזכותם יבוא המשיח. כנדד. כנדד. דהיינו מבוי גדול. איפה ספר של יוסי? שהרבה מבואות קטנים בטוחים לו. וראשי השיניים. הנה יש על הטבע. לרשות הרבים. אפילו הם פתחי הקטנים שמכאן ומכאן מכובנים זה כנגד זה עושה לכל אחד במקום פתיחתו למבוי גדול צורת פתח ובראשו השני הפתוח לרשות הרבים לכי או קורה ובמבוי הגדול אם הוא מפולש עושה צורת פתח מצד אחד ומצידו השני לכי או קורה ואם הוא סתום עושה לכי או קורה בראשו נראה לי זה קצת יותר מסובך לכל דם תגיד, בספר שלכם יש ציור? כן, יש ציור, יש ציור כן. לא, לא רק חטא בקטנים, אין לכם ציור? לא, יש למעלה. אצלנו יש ציור... בער הגולה, יש שם ציור חטא כזה. לא, יש ספרים כאלה גדולים. זהו. איזה תקבודו יש את ציור. לא, ושלכם זה הקטנים. הישנים, הישנים. לא, לא, תחזור את זה. הנה, הנה נדל. לא, זה לא רואים פה. טוב. אני צריך פה לראות. בסוף. זה חיית, לא הביאו לכם את הציור הזה. הנה, יש. זה, אתה רואה את זה? זה, תראה להם את זה. לא, יש פה את זה. איזה דמות זה? תגיד להם. עמוד למד, בית או גימל. ראינו, מרבה רגליים. חזק וברוך. והמרבה רגליים, הרגליים שלו לא מתואמות אחת מול השנייה. וזה מה שאנחנו רוצים. זה מה שכותב מרן. כף א', הנה כף, כף א'. טוב, מה השעה עכשיו? מבוי נדע גדול, שהרבה מבואות קטנים בטוחים לו. הנה, יש פה את הציור. טוב, יש את הציור. ברגע, כשאתה תחת... כן, אנחנו צריכים... לעשות אולי למחר נביא צילומים נצלם נעשה איזה צילום על זה ונביא את זה טוב אנחנו גמרנו את השיעור היום בעזרת השם הרב הגיע כבר מחר נעשה את הציור הזה של המבוי הזה ונטפל בו בעזרת השם בעזרת השם וההלכה הזו גמרנו את, את המבואות זהו אחר כך אנחנו כבר דינים של דברים חדשים, זהו. נגמר כל דיני המבואות. פה אחרי זה כל מיני... עוד דוגמאות, טוב. הלחי והכל. זהו, עוד סימן אחד, גמרנו את כל המבואות. אנחנו עוברים לעירובי חצרות. בעזרת השם יתברך. כבוד הרב. אני רוצה שכבר הרב יגיע לירמיה ויחזקאל, נראה כבר את בית המקדש, את הנבואות אנחנו רוצים, את המשיח, בעזרת השם. לעילוי נשמת פרידה פרחה בת מזל.